הנה, עובדים באור לייב. שגרת בוקר. הופה! בתיאבון. זה קטע. הוא לא מצלם. לא, אותך לא. אתה לא יפה. לא, אני אצלם אותך, בטח שאני אצלם אותך. לאן זה נכנס? לעבוד קשה, לעבוד קשה. לאן זה נכנס? איפה נראית לפייסבוק? כל החברים שלנו יראו אותנו. אז במקום הפלקט הזה על האוטובוסים, איזושהי תמונה, איזשהו בחור שאנחנו לא מכירות, לא מכירים, אז היינו... את לא מכירה אותה? לא. תבואי בערב. תבואי בערב, תראי אותה.